מה אמרת? דודה. דודה. דודה? אלינור. נור. נור, נכון, נור. אמא שלי, דן, קחי את זה רגע. תגיד דודה. תגיד דודה, אלינור. נור, נכון, נור. דודה. תגיד אלינור. אלינור. אלינור, לא, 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 לא. אח. דודה. מה זה? ביבי. ביבי? עזוב אותך. פלאפון זה ביבי. טלפון זה ביבי. תגיד, מי זה אלינור? תגיד אלינור. נור. נור, נכון, נור. דודה? דודה. דודה. אתה רוצה לשלוח לה נשיקה? תעשה נשיקה. חזקה. דודה. דודה. יאללה, בוא נשלח לאלינור את הוידאו.